נבואה ויש אדם חדש. אני צריך שתמצא לי אותו ותביא לי אותו הנה. נרפדית? חצי אנושית וחצי ארפד. לי הוא לא מה שאנחנו חושבים שהוא. אתה כבר אמרת. ארפד. כולו. שאלה הראשונה שאלתי לעצמי זה, למי זה מיועד? זה כיף לשחק דמויות כאלה. זה כיף להיות במשהו שהוא מאוד חדשני וראשוני. לא עשו דבר כזה בארץ, וזה מדהים מבחינתי. איך נבחנים לתפקיד של הרפד? דבר ראשון צריך את הלוק. באתי כזה לבושה, הכל שחור ו... מצב רוח קרבי? האמת היא שהוצע לי בהתחלה לשחק את התפקיד של פאטו, כי הארבד הרע. ואני הוקסמתי מהתפקיד של ארדה. זה שהסדרה הזאת מבוססת על פנטזיה בלי גבולות, מאוד אהבתי זה. אני מאוד מתחברת לאלה, בגלל שאני חושבת שהיא בן אדם מאוד אמיתי, מאוד רגיש, מאוד פשוט. החלק בסיפור שאני נורא נורא התחברתי אליו זה החלק של קרמל שהיא משתגעת והיא מתפרעת והיא נושכת ודם וזה וזה ואני לא ככה אבל איכשהו הצלחתי, זאת אומרת זה מין איזשהו כמו להגשים איזושהי פנטזיה שהיא לעולם לא תקרה לחוות מיניות מסוימת לא יודעת, כל בן אדם היה רוצה להיות לרגע רע ולעשות משהו מגעיל ו... ולא להיכנס על זה לבית כלא. זה פעם ראשונה שאני עושה דמות כזאת מטורפת. כי אני חייב לציין שפאטון הוא לא לגמרי ארפד. אין לו את השיניים האלה שהארפדים כל כך מתאדרים בהם, והוא מת שיהיה לו את הניבים האלה, אבל זה גם חלק מהאומללות שלו. היה איזה בוקר אחד שנכנסתי לסט של אחד הלוקיישנים, ויש שם סט שהוא כמו מוזיאון, ועשו שם משהו שממש היה נראה לי כמו מהסט של צופן דה וינצ'י. יון צריך לעוף, וקושרים אותו לריתמות כאלה וזה, כי הוא לא באמת. הייתי צריך לשים ריתמה מתחת למכנסיים, באזור מאוד לא נעים. ואז הוא צריך כאילו לחטוף אותי ולשים אותי על הגב שלו, ואז העלו אותנו באוויר ככה. ויש לי פחד גבעים נוראי, וזה היה נורא נורא מפחיד, זה היה נורא נורא חם, ולהרביץ, לרוץ, לקפוץ, זה נורא כיף, זה משחרר אנרגיה, זה מעלה בי כזה אש, ואני אפילו אחרי זה, אחרי הסצנה, אני כזה כולי עוד ברעידות. יש לנו עכשיו בדיחה קבועה על השיער של שי, ישב עם המפיקים ועם כל הצוות על המוניטור, הם הסתכלו, וניגשתי, שאלתי את שי בשיא הרצינות, שי, איפה השיער שלי? ומאז זו בדיחה קבועה. בלי שאני שואל, אומרים לי, השיער נראה נפלא? הייתי אמור להיות מת. זאת אומרת, אני גבייה רוכב ככה. עכשיו, שביל, תופס אותי פה, ואני פתאום בתור מת התחלתי, התפקעתי מצחוק, כי היא פשוט דגדג אותי. אני נורא רוצה שהסדרה כבר תעלה ולראות תגובות של אנשים. ציפיות מהסדרה? ממש רוצה שישלמו לי בזמן. זה נראה לי הולך להיות משהו מאוד מיוחד. אני מתה לראות איך זה יוצא, כאילו זה צריך להיות מדהים. הולך להיות סדרה ממש ממש טובה לפי דעתי, ואני מקווה שהקהל יאהב אותה.